למדינה בדרך, את חיילי צבא ההגנה לישראל, אשר נפלו במלחמות ישראל. כל ישראל התברך בזרעון ויבל, על פיו העלומים, בחמדת הגבורה, וקדושת הרצון, ומסירות המסר, אשר נזכו במערכה הכבדה. הוא גיבורי הדרור והניצחון, הנאמנים והאמיצים, התומים בלב ישראל, לדור דור. מרגע מפית זיכרון, אני מתכבד להזמין את משפחת הרבנים. Thank you.